כבר מזמן אנחנו יודעים שהעיר התחתית הפכה למקום מושביו של האמנים. היום נגלה שהעיר התחתית קיבלה עוד זריקת עידוד מאוד משמעותית. מתחם 21. יצאנו לבדוק. Do you know what's worth fighting for when it's not worth dying for? עוד זריקת עידוד לעיר התחתית? אחת מיני רבות. העיר התחתית היא המרכז העירוני של האומנות, התרבות, השמחה, הבילוי ומרכז הצעירים. בנוסף להיותה קמפוס אוניברסיטאי אחד גדול. וזאת התוכנית והביצוע הרבה יותר מהר ממה שציפינו. כמה פעמים קורה לאדם שהוא חולה משהו, מתעורר ורואה שהכל קיים? אצלי זה קרה פעמיים. הרגשת היום מבחינתך זה אירוע שונה, כי עברנו כבר כאן כמה, אם זה המעונות ואם זה המבנים שכל הזמן קמים כאן, אבל היום הייתה מין הרגשה קצת שונה. מבחינתי זה אירוע מכונן, זה כמו מדע בדיוני, זה חזון למועד. אני פה 12 שנה לבד, דיבשתי את הביצות. באמת, יש פה אנשים מדהימים, אחד-אחד, שכנים, קרובים, חברים טובים. בחודש ימים אני מרגישה שהם נמצאים פה כבר שנים איתי. והעובדה שהייתי לבד עד עכשיו היא בטלה ב-60 לעומת מה שקורה מהיום והלאה. בתור מעצב, אחד שמתעסק בתחום הזה גם, אתה רואה את החנויות, מה אתה אומר? עשו עבודה טובה? אני מסתובב שם ומתמוגג, בא לי לקנות הכל, יש פה דברים מדהימים, יש פה מוצרים שאי אפשר למצוא בשום מקום אחר. מסתובבים בחנויות וכל חנות זה עולם בפני עצמו, עם המעצבים עצמם שהם מוכרים לך גם את המוצרים, ואתה יכול ממש לקיים איתם איזשהו דיאלוג שמוסיף לחוויית הקנייה. אין את זה בשום מקום אחר. איתנו חיפאיות במקור, אמנם גדלנו בקרמל, אבל בחרנו לפתוח בעיר התחתית עם כל האמונה ברחוב הזה. חזרנו מתל אביב בשביל הפרויקט הזה. אנחנו חברות ממש טובות, והגיע הזמן שננסה איכשהו להתפרנס מזה גם, מהחברות הזאת. אז זה מה שאנחנו מנסות לעשות, ועושות האהבה שלנו, מעצבות בגדים, מביאות מעצבים צעירים, רוצות שכאילו תהיה עשייה של העיר שלנו. על הטיקט שלנו כתוב דרך אגב, Made in Haifa City. היה פה תמיל של עסקים שצריך להיכנס. המטרה שלנו הייתה להגיע ל-21 עסקים יוצרים מלאכת יד, ועם הזמן ראינו שיש ביקוש מטורף, וזה עלה ל-32 עסקים. זה התחיל ב-21 ועבר ל-32. בעצם אתה נדרשת בכל התהליך, עוד לפני המתחם הזה גם, לייצר מיתוג לעיר התחתית, כי על הכל יש חותמת. נכון, העיר התחתית בעצם זה המותג על, שלתוכו יצקנו עכשיו את המותג של מתחם 21, שצריך לתת פה מענה לכל העיר התחתית ולהרים את מה שקורה פה. וזאת המטרה, להביא לפה אנשים, להביא לפה יוצרים, זה הטיזר. אני מקווה שבעקבות זה ייכנסו עוד כמויות של יוצרים לפה. Welcome to Haifa. Welcome you to Haifa. No, welcome to Haifa City Hardcore. זה היה משפט. אז שהשם מתחם 21 לא יבלבל אתכם, כי יש כאן הרבה יותר מ-21 אפשרויות. אם זה בילוי, אם זה אופנה, אם זה קניות, אם זה בתי קפה, אם זה ברים. בקיצור, חבל על הזמן. תגיעו לכאן, אם זה בקרמלית, אם זה בתחבורה ציבורית, אם זה עם הרכב, לא משנה. פשוט תגיעו. And you can't get another try. Something